Okay, cut. Got it. אפשר היה לעשות סרט על מחבל מתאבד שמגיע לשוק הכרמל, לוחץ על המתג וזה מתפוצץ ויש 40 אנשים. אפשר היה לעשות סרט כזה, אני לא חושב שזה סיפור ששווה שיספרו אותו, כי זאת המציאות. אותי מה שהרבה יותר גירה ברעיון של עידו היה שהסיפור מתחיל כמו שכל סיפור אחר מתחיל, והוא מקבל תפנית שנותנת את המשמעות, את החשיבות, בכלל את הסיבה לעשות על זה סרט. את המומנט הדרמטי. What are you doing here? Film. Film? About what? Palestinian. About Palestinian. אתם צריכים לעשות קצת קשת יותר, בננה כזאת יותר החוצה, אבל אתה רץ אחריו בלאו אחרי, נכון? כן, אז הוא מטווה אותי. בסדר. حركة التحرير الوطني فتح The Palestine Soldiers فتح and Hamas أني فتح أني مسحق تدموت של طارق ש... הוא כדורגלן מטול קרם, שמכל מיני סיבות הוא מגיע לאיזשהו מצב שהוא צריך לבוא לעשות פיגוע בתל אביב. מי ג'הזק לעמלי? אברהים. שואל לך? ופר אהלך, אני בערב בזאת מן המילה שוקיף לזמי תפעת תמן. השני כנאון משנתי. תחשוב על זה שבן אדם הולך למות, יש עליך גורת נפץ, כל לחיצה על הכפתור, אני כבר לא קיים יותר. זאת מחשבה שהיא לא בקודים שלי ולא בקודים שלך ולא בקודים של האנשים שאנחנו חיים ביניהם. בן אדם שהגיע לאיזשהו מצב שיכול למות בכל שנייה, זה חומר מאוד אינטנסיבי, וזה מה שעושה את הדמות הזאת יותר מורכבת. אני החבר של טארק בעיקרון. מילדות, ואני החוליה המקשרת בינו לבין עבד שהוא מפקד החוליה ברגע הזה, אז אני איכשהו מנסה לרכך. אני משרקן עלי. צחבי ואני בערפו, ארקן עלי. אלבי מש מרייח לו. עד זה אבו. מי זה עבד? מנהיג פלסטינאי. סובל מהמצב, פשוט יש לו כמה חיילים מסביבו. הוא מרים את כל הבעיות על הגב שלו, הוא לא רע. הוא לוקח את העניין ברצינות, ויש לו מטרה. אפשר שירותים? תגיד לי, מה אני נראית לכם? לשכת הסעד שאתם כל היום באים לפה משתמשים בשירותים? מה אין לך שירותים באתר בנייה? אין שם שירותים. התפקיד של קרן, שזה תפקיד מאוד מאוד מורכב, של בחורה דתייה חוזרת בשאלה,
שחיה עכשיו בתל אביב הגדולה וחושבת שכולם חברים שלה כי כולם אומרים לה שלום. דמות כזאת שמאכלסת בתוכה את הנאיביות, את הטוב, את האמפתיה של בחורה דתייה, ובו זמנית מקרינה את הרצון לחופש, את הרצון לחיות, את הרצון להשתחרר מעול ולחיות את החיים שלה. לא הצלחתי למצוא עד שראיתי את הילי, ואני פשוט התאהבתי בה. יש לה עיניים שהן צורבות מסך, יש לה קרינה שהיא כל כולה אופטימית. הלו. קרן? אמא? התקשרתי לאחל לך יום הולדת שמח. מתוקה שלי, מזל טוב. זה מחר. כן, אני יודעת. מה איתך? את מתפללת? היא גם מין אאוטסיידרית שעזבה את החברה שלה. מה שהוא רוצה גם לעשות, אבל הוא לא העז אף פעם. לצאת מהחברה שלו ולהגיד להם, אני לא חלק מכם. אולי בגלל שהוא לא אמיץ מספיק. או שהוא לא יכול, גם הוא היה רוצה, לא היו מקבלים אותו שם בחוץ. זה גם אחד הדברים שהדליק אותו. האומץ שלה. אנחנו אבינם ושלומי. אני אבינם, הוא שלומי. מתכוננים למכות. אנחנו שני דוסים. קשה לראות עכשיו כי אנחנו בהסוואה. אבל אנחנו הולכים ומחזירים בחורות שטעו בדרך. חזרה לדרך הנכונה, מה שנקרא. כן. את חוזרת איתנו הביתה עכשיו. אני לא באה לשום מקום. שלומי, תביא מים. יש גבול לנחמדות שלי. תחזיק אותה, שלומי. את תחזרי הביתה נקייה. אנחנו נדאג לזה. הרי הוא בא לפה וחשב שכולם מועינים וכולם רוצים, לא יודע מה, מה שספרו למעשה הילד שרוצים להרוג אותו, והוא ראה שהיא מגנה עליו בכל מיני מקומות. יש לה המון אמפתיה כלפיו. היא לוקחת אותו איתה על האופניים ומראה לו כל מיני מקומות. ובאיזשהו שלב נוצר איזשהו חיבור ואמפתיה שהיא לא יומיומית. והיא לי מקסימה. היא עשתה את זה כל כך טוב. כאילו, על הפגישה הראשונה שלנו, הייתה תחושה כאילו שאנחנו מכירים המון זמן. וזה מה שעזר לנו ליצור את החיבור האמיתי הזה בין טארק לבין קרן. איך שלא חשבתי רגע כל כך התקרבתי לגעגוע זר. עשיתי כבר הרבה הרבה סרטים בחיים שלי, ומהניסיון שלי אני יודע שהדבר הכי חשוב בסרט זה הליהוק שלו. אם עושים טעות בליהוק, מפקששים סרט. ואני נורא נורא שמח עכשיו, כשגמרנו לצלם, שאני מצאתי את השניים היחידים שהיו יכולים לשחק את הדמויות האלה. אם אפשר לתקן את זה, שרוף לגמרי. אבל יש לי חדש, אני יכול לתת לך. הנה, תיקח. לא, אני צריך אותו דבר. זה אותו דבר. בדיוק, אותו דבר. אני משחק את מרקץ, החשמלאי, משוק הכרמל. יהודי שבא מרומניה, חי עם אשתו, שונא את המדינה, על שבנו יחידו נלקח ממנו. אתה יודע, פעם בצבא לא נתנו לחיילים לשתות מים. בצבא הרומני? לא פעם. פעם בצהל לא נתנו לחיילים לשתות. די. משמעת מים הם קראו לזה. די. לא נתנו לך לשתות, יקיר. היו המון המון שחקנים שעמדו על הפרק, ואז נכנס שלמה וישינסקי לחדר, ודיברנו. ואני סיפרתי לו את התסריט, והוא אמר לי שהוא קרא אותו. ושהוא מאוד מאוד רוצה לעשות את התפקיד. הוא שאל אותי, תגיד לי, אתה יודע שזה אב שקול, איך אתה מודד עם זה? אז אמרתי לו שאני יודע מה. אז הוא לא הבין, אז הוא ממש תמיד אתה יודע. ואני מתאר לעצמי מה צריך לעשות. אז הוא אומר, לא, אתה לא מבין, זה אב שקול. אבל אני יודע, גם אני אב שקול. ואז הוא סיפר לי את הסיפור שלו. ובזמן שהוא סיפר לי את הסיפור שלו, ידעתי שזה קץ. ידעתי שיש לי מישהו שלא רק שיש לו משאבים שמהם הוא יכול לשאוב את הדמות שהוא משחק, אלא יש לו את הכאב ואת הכעס שבדיוק אליהם אני מתכוון. טבועים בדמו, הוא לא יכול להשתחרר מהם לרגע. הוא יכול לספר בדיחה,
הוא יכול לדבר על, על חדשות ספורט שהוא קרא בעיתון, ומהעיניים שלו רואים את מה שאני רציתי לראות. The director Dror, he's grown up here, he is an Israeli, which is clear, but also he has lived so many years in Germany or in Europe. So I think his point of view has more distance, and maybe he has more courage to show both sides. And not in a very dramatic way, but also in sometimes a very simple and also funny and main point humanistic point of view. وخريت يا ابا ارجع البيت الله يرضى عليك يا ابني ارجع البيت ان شاء الله انا قريبا برجع كل الاشياء بتدبر انا بخرتي بדרך שלי להביע עצב. ופתאום נוצר משהו שמהמחבל המתאבד הזה באמת מפשיטים את האפוד ומפשיטים את הפוליטיקה היומיומית וחודרים לנשמה שלו, ללב שלו כאדם, ופתאום מצטערים עליו. עכשיו כמובן שזה מביא מחשבות אחרות ובעיות, קונפליקטים של האם זה לגיטימי להראות בן אדם כזה כאדם בכלל. הסיפור מראה את האנשים, את בני האדם שברקע. השהיד המתפוצץ איננו שד, יש לו בעיות אישיות שלו והוא מגלה אותם, ויחד עם זה הוא מגלה את הישראלים שהם גם כאילו יצורים עם קרניים. אני חושב שהעבודה הזאת של הכרה הדדית היא בסופו של דבר תביא את האנשים לעשות את השלום המיוחל. האמת שהייתי לפני שבוע וחצי במילואים, וזה באמת היה נראה לי אבסורד כזה שאני בדיוק מסתכל על מי שאני עלול לפגוע בו בעתיד, ומצד שני אני גם כותב עליו סרט שמציג אותו באור אנושי. כן, זה המדינה שלנו, זאת אומרת, בן אדם יכול לכתוב סרט אישי ולהביע את דעתו שיכולה אפילו להצטייר כדעה קיצונית בכיוון מסוים של המפה בסרט הזה, אבל עדיין ללכת למילואים, כי זה החובה שלי לחברה ואני ישראלי, וככה אני מרוויח בעצם את הזכות שלי לכתוב על מה שאני רוצה. אני מתאר לעצמי שזאת תהיה שאלה מאוד מאוד חשובה שתעסיק את הציבור הישראלי. אני מתאר לעצמי שיהיו אנשים ומבקרים שמאוד מאוד יחסו עלינו, שכביכול שעברנו איזשהו טאבו. אני אבל מאוד מאוד מאמין שזה התפקיד של האומנות, לשבור טאבויים. תראה, זה נכון שמפיק ישראלי יהודי כביכול, שלוקח חלק בסרט כזה, מן הסתם יכול מצד אחד לעורר תגובות של אתה מעודד מחבל מתאבד, אנשים התאהבו במחבל הזה, מאוד נוח לאהוב אותו וכו' וכו'. אני דווקא מסתכל על הפן של התרבויות, של כאילו אהבה בלתי אפשרית. הקיצוניות של מחבל מתאבד, אם חוזרת בשאלה, והורים שאיבדו בן ומחבקים כאילו את אותו בן אדם, זה בעצם הסיפור לדעתי. לא הלגיטימציה שנותנים למחבלים מתאבדים שיאהבו אותם. הכל תלוי איך אתה מסתכל על הסרט. טלפון. אוקיי, בואו, אלי, אתה אומר שזה בסדר ותביא. סטנד ביי. בשבילי העבודה בארץ הייתה מין סגירת מעגל מאוד מאוד חשוב בחיים שלי. בשנות ה-90 המוקדמות מאוד מאוד ניסיתי לדרוס כאן רגל ולמצוא כאן עבודה, ולא כל כך הצלחתי. זה מה שהביא אותי בסופו של דבר לעזוב את הארץ ולחפש את מזלי במקום אחר. ואז הגעתי לכאן והתחלתי לדבר עם האנשים ולעבור את ההכנות ולהתקל במנטליות הישראלית בעבודה שאותה אני לא כל כך מכיר. First word which we learned when we were here is improvisation. And you need it all the time. That's what the director's saying and keeps saying. The people here, I like that they're more anarchy, you know? There's no rules. They want to do what they want, not what the police want, what the law wants and so on. But I like this very much. But sometimes it's also during working. So sometimes it's hard to get everyone on focus of the scene to work on it. It's not always a game, you know what I mean? It's different here. It's a country with
full of contrasts, and it's a country full of people who seem to me are the most individualistic persons I ever met. I don't know, maybe it's because there are such a lot of cultures and religions here who are living together. And maybe it's also because of this continuous shadow of war over the country. So people are very full of life. That's what I always found very impressing. עם כל החיכוכים, עם כל הבעיות, עם כל הקשיים שהיו בהתחלה, זאת הפכה להיות חוויה בלתי נשכחת, שעשתה לי מאוד מאוד טוב. ואני בעוד יומיים עוזב את הארץ, חזרה לברלין, ויש לי הרגשה מאוד מאוד קשה של לעזוב את הארץ בפעם השנייה. ההפקה הזאת היא קו-פרודוקציה ישראלית-גרמנית. הקונסטלציה הזאת של ישראלים וגרמנים שעושים סרט על מחבל ערבי מתאבד שבא לפוצץ את עצמו בשוק הכרמל היהודי-ישראלי, הייתה מאוד מאוד מיוחדת. שלושת המחבלים, שני המפעילים והמחבל שהגיעו לתל אביב, גולמו על ידי שחקנים בעצם אחד מוסלמי, אחד דרוזי ואחד נוצרי, שביניהם בכלל לא הבינו כל כך אחד את השני ולא הסכימו כל כך אחד עם השני. נוצרי ודרוזי ומוסלמי בתוך אוטו אחד, שגרמנים ויהודים מדברים עליהם. באוטו יפני. באוטו יפני, כן. סוברו. אז פתאום נוצרה בתוך הצוות, בתוך צוות השחקנים, נוצרה מין מיקרו-קוסמוס שיחלס בתוכו לפחות את כל ההוואי שעליו אנחנו עושים את הסרט. אבל הכל ברוח כזאת שאנשים, שהמפיקים מגרמניה שהגיעו וראו אותנו עובדים ביחד, לא הצליחו להבין אם אנחנו יכולים לחיות ככה ביחד בסט. למה שני עמים לא יכולים לחיות ככה? היה נורא קשה לענות על השאלה הזאת. On location two, I always, we went close to the border, but I never were on the other side. I only see this horses and some Arabic people. But when we make the shot right above the wall, so I can see both sides in one. And someone told me, yeah, there could be snipers and so on. And I think about, oh, that's good to make the shot. But when we were there, right in the middle of Palestine and Israel, the people were friendly of both sides. Hello, hello, how are you? So I don't feel the wall in this moment, but I see it in the picture. עולים לך שוק, עולים לך לתת את הצלס. אני פה לבד. יש פה 50 יהודי. אני אבחד שאני אצא מפה באיזה דין שאתה תעזור לי, נכון? זה נורא מפחיד פה. זה חלום. במיוחד בהליכה הזאת של לאט לאט, להסתכל על הצדדים. מסתכלים עליי, לא מסתכלים עליי. וכל האנשים שנמצאים בשוק, שבכל שנייה בתת מודע שלהם, חושבים על זה שאולי בכל שנייה מישהו הולך להתפוצץ פה. פתאום זה אני. אני עומד מול אנשים, במאי מביים אותי, אתה עכשיו עומד שם ומתפוצץ. ובראש שלי זה, אני עומד לחוץ על המתג. עכשיו, עכשיו, עכשיו. אחרי שסיימנו את הסצנה, למרות הקאט, וישבתי בצד עם אהרוני, הפננתי את זה, הפננתי שאנשים חווים את החוויה הזאת באמת, באמתים באמת. אז זה הכניס אותי לשוק הזה, כי לשנייה האמנתי שזה באמת, יכולתי להיות שם. אני קראתי את התסריט
עשרות אלפי פעמים, אני שכתבתי אותו יחד עם התסריטאי, ולבד. ואת הסצנה הזאת עבדנו עליה המון המון פעמים. ורק בצילומים, פתאום, עברה לי הרגשה שאולי לא יסלחו לנו. מיד אחר כך, כשחזרתי הביתה וחשבתי על זה, אמרתי לעצמי שזה האומץ והכנות של הסרט הזה, שלא שמתי במקום נשים, רק חיילים, אלא באמת להראות את הבן אדם שבא באמת לקחת איתו נשים וילדים, נכון? שגם בן אדם כזה עובר תהליך ב-48 שעות, וגם אותו אפשר לשנות אם הוא ייתן לעצמו צ'אנס להכיר את הקורבנות שלו. אם הקורבנות שלו ייתנו לו צ'אנס להתערות בתוכם, אז גם אנשים כאלה יכולים להפוך להיות אחרים. אם נצליח להעביר את המסר הזה, שגם מאחורי האנשים הכי הכי רעים שיש, אפשר לשנות אותם. אפשר לשנות את המציאות שבה אנחנו חיים. אם אנחנו נצליח להעביר את המסר הזה, אז זה יהיה גדול. איך שלא חשבתי, רגע, כל כך התקרב.